שלום וברכה ציבור יקר. נלמד היום עוד סימן קטן בהלכות פסח. סימן תף למד ב' דיני ברכת בדיקת החמץ ובו ב' צעיפים. אומר מרן קודם שיתחיל לבדוק, יברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על והוא חמץ. זה הברכה לפני כל דבר שאדם בא לקיים את המצווה, מברך ועד עובר לעשייתן שמתחיל מיד בבדיקה. ואם יתחיל לבדוק בלא ברכה, יברך כל מה שלא סיים בדיקתו. כל זמן אם אדם התחיל להתעסק בבדיקה, לא ידע תחיל לברך, או ששכח, הוא לא ראה מה עם הברכה. כל עוד שהוא עוד מתעסק עם הבדיקת חמץ, יכול עדיין לברך. מה יעשה בן אדם ששכח לברך? סיים לבדוק לגמרי, אבל עדיין לא הגיע זמן הביאור בבוקר, עדיין לא שרב את החמץ. אומר הרב התז במגן אברהם, שלמחרת בשעת השריפה יכולים לברך ליד ביאור חמץ. החוק יעקב כתב שלאחר שסיים את הבדיקה בלילה, אין לו בכלל לברך. למה? וגם הבח ככה פסק, עבר הזמן, לא ניתן לברך. הכנסת הגדולה אומר שיכול לברך בלי ברכה, וזה הלכה למעשה, כי ברכה אינה מעכבת. ועוד אומר ויזהר שלא ידבר בין הברכה לתחילת הבדיקה, שהברכה תעבור לידי עשייה, וטוב שלא ידבר בדברים אחרים עד שיגמור כל הבדיקה. שימו לב לשון מרן, שלא ידבר בדברים אחרים. אבל אם אדם שואל את האישה, אשתי היקרה, בדקת בחדר הזה, ביתי היקרה, בדקת את המגירה הזאת, בני היקר, וכאן במקום הזה בדקנו, אז באמת זה דבר שנקרא לצורך. ועוד דבר אומר מרן, כדי שישים אל ליבו לבדוק בכל המקומות שמכניסים בו חמץ. אם אדם מתחיל לדבר, יענה בטלפון, יענה למי שדופק בדלת ועוד, אז אדם לא מרוכז, ועד בחג הפסח עלול למצוא מקומות שלא בדק, ואף על יכול להימצא חמץ. סעיף ב', בברכה אחת יכול לבדוק כמה בתים. יש לאדם כמה בתים, מחסן, חנות, מכונית, ואם בעל הבית רוצה, יעמיד בבני ביתו לצום בשעה שהוא מברך, יתפזרו לבדוק איש במקומו, על סמך ברכה שברך בעל הבית. כלומר, אבא יכול לברך ברכה אחת, הבנים והשמשים שומעים את הדבר, ואז כל אחד הולך, זה הולך לחנות, זה הולך למחסן, זה הולך לבית הנוסף. אחד אמר לי שהוא עושה בדיקת חמץ, יש לו אמא אלמנה מחוץ לעיר. כיוון שהעיר ההיא רחוקה, ועד שאדם יצא לדוגמה מביתו עד לאמא שלו, הוא עדיין מסיח דעה, שיגיע לאותו מקום, יברך כי לא יכול לפתור בברכה אחת אותו מקום. אבל מקומות סמוכים לאותו בית, די בברכה אחת, ואז כולם הלכו לבדוק באותם מקומות. ואומר הרמה, ונוהגים להניח פתיתי חמץ במקום שימצאם הבודק, כדי שלא יהיה ברכתו לבטלה. מה זה אומר? שאדם עושים כדברי, כמו שבאר יתם אבי, שלפי אריזה עושים 10 פתיתים, כמובן פחות מכזית, כזית זה 27 גרם, שמים אותם בנייר סגור, ופעמים בני המשפחה מפזרים אותם, כמובן שלא יימצא הדבר, לרשום הדברים בפתק, ואז גם אם הם יאבד, דרך הרשימה יודעים איפה נמצא כל דבר. ולמה? כי אם אדם בדק את כל ביתו, מה יעזור עכשיו אדם יגיד, איפה נמצא אותו חתיכה שנמצאת? כלומר, על ידי הברכה, אני מחפש את 10 פתיתים. ועל זה נראה לי רבי חלפון הכהן עיר הערה, וכי אני יוצר דבר שלא צריך, אני מחביא פתיתים ואותם אני מחפש. כלומר, אם אין מה לחפש, על מה אתה מברך? אם ודאי כל הבית בדוק. לכן צריך לדעת לחפש גם את הפתיתים, אבל לחפש עוד מקומות, ותמיד אפשר למצוא מקומות שאולי לא בדקו, ולכן הבדיקה על עצם החיפוש בכל הבית, ולא רק את 10 פתיתים, אלא גם אותם. ומי הוא לא, אם לא נתן לו עקב לדעת כל אדם עם הברכה לבאר אם נמצא. באמת זה לא מעכב, למה? אני בודק, אולי ימצא, אולי לא ימצא, אני מחפש, ועל החיפוש עצמו ודאי שניתן לברך את הברכה. חשוב לדעת שהיה מקומות, ידוע שהיצר הרע כנמשל לכבד כדברי החידה, ולכן היה מקומות במרוקו, דוגמה בדרומה של מרוקו, היו שמים כל מלשים חמץ, היו שמים חתיכות כבד. אדם אומר, אני לא רוצה אפילו פחות מכזית, שחד ושלום לא נשכח, ופתאום ימצא בחג עצמו. לכן שעושים את הבדיקה, ראוי להתרכז בחיפוש עם כל בני המשפחה, השם יתברך יזכנו, שלא תבוא תקלה על ידינו, ונזכה לבאר את כל החמץ, ומפורסמים דברי רבנו אריזן, שמי שמחפש את כל החמץ, ולא נמצא אצלו בכלל חמץ בביתו, מובטח לו שהוא לא יחטא כל השנה, ברוכים תהיו.